להפיץ אחרי חמים ומחדשים. עוצבת עוצבת שולט עוצבת שולט עוצבת שולט. את השנה עכשיו פותחים, מזמינים אתכם להיכנס לעניינים, שיגועים, את כולם פה מטרילים כמו בסרט, מקבל משימות ורמזים, מת כבר לגלות מי הצוות. מעולה. מדוגמים, חכי זה חולצה וגם נכנס, קולט העניבה ירוקה, איזה קלאס, במסדרים המורל בעננים, מי החניכים הכי גדולים? בפתיק, גם בסיס, צוברים חוויות, הדרכות, איזה יום צופה חמישיות, במחנה תהיו מחולקים לוועדות, ואולי משוחבגים, לא זה לא יכול להיות. גם בנים, גם בנות, יואו, שנה מטורפת, גש מתרגשים לצוות, פותחים את שנת, גש חושבים את הצוות, מה? מי הצוות? פותחים את שנת, עוד צוות, עוד צוות שולט, עוד צוות שולט. לא מפספס בחיים את הפעולות הכי טובות, המדריכים הכי שווים, האחות מתחלפות, כן הקבוצה שוב לא נשארת, אנשים חדשים ולכולם מתחברת. מה קרה הגש? שמעתם הדלפה? 3/9 יש את החשיפה. קטן עליכם גש, סיימתם משימות, הרכבתם משפטים, גיליתם מקומות. הנה צוות פותחים איתכם שנה נענה, יו, ההתרגשות פה בשיאה, הוספתם לה יומן, את הפעולה הראשונה, התחלנו שנת ט', זו לא קטנה, שנה האחרונה, להיות חניכה, סיימת את השלב של גדוד, אתם כבר שכבה. השקענו בכלי, פלטות הרמה, הצוות תביא שיר בן זו. פותחים את שנת גש מתרגשים לצוות, פותחים את שנת